אוי הגרפסים של חייך שאתה תוקע ואתה תצעק לי כפרה אך אני רוצה עוד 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 וואלה כפרה הייתי עצורה ובמחבוש לבד ישבתי וחשבתי פתאום קלטתי הייתה פה על שנה היה נבלה ולא נותר דבר מלבד הקעקוע של פרפרים עפים עפים מבלי לנוע ולי מכרת פרח אתה מניאק זה ידוע וכל החבר'ה צוחקים מה מכרו לה ולי מכרת פרח במאתיים אני סוחרת הייתי עצורה ובמחבוש לבד ישבתי וחשבתי פתאום קלטתי הייתה פה על שנה היה נבלה פורנו פורנו כל החיים שלי זה פורנו מול המחשב עושה ביד וטוב לי פורנו כן גם הורדתי שערות אני חלק זה החיים שלי זה לא טוב כשאתה רואה חתול בשק אתה לוקח ובוטח ופתאום אתה נשרט כי קיבלת חתולה קצת רעיד לא, לא סולה לביית, להתביית, ריבית ובית חתמנו והרמנו משקעות ועכשיו עושים לחיים והכל יכול לקרות כן פה הפוטנציאל מאוד ועד שנוכל לראות שעשינו או קיבלנו את המכה וכשיבוא מיליון הדולר הראשון ואז התואר מיליונר מיליון אירו בריבוע זה יוצא הרבה בטוח מי סופר תתעורר ואז אתה רואה חתול בשק אתה לוקח ופותח כן בסוף אתה תלמד כן כבר יש לך שריטה ותסריט ומקסימה פנסיה אין פנסיה שבשן ויש מאין כשיבוא מיליון הדולר הראשון ואז התואר מיליונר מיליון אירו בריבוע זה יוצא הרבה בטוח מי סופר תתעורר יאללה יאללה קום כבר יאללה יאללה קום כבר תתעורר יאללה יאללה קום כבר יאללה יאללה קום כבר תתעורר עזרתם לאיש כזה יקר שקוראים לו לאון פלדמן הוא רוצה את השיר איתי שיר ששרת איתי פעם אתה מכיר נראה לי את כל המילים אבל בא לי בוא לידי בוא אבל אנשים יחשבו שזו הופעה שלי ולא שלך זה יום הולדת שלך ואני פה ביום שישי רק בגלל שזה יום הולדת שלך בוא נעשה לחיים זה יפתח את הגרון קצת איפה? יש פה וויסניק יש פה וויסניק ווודקי בוא נעשה רעש עם זה ולחיים עם זה לחיים אבי ידעתי אנשים חזקי וחלקי גם היום הוא גם אינסטלטור אגב אם אתם רוצים עבודה שרברב מעולה שרברב נכון אני
לראות את אבי עדקי. אז בואו. מודע אני, התודעה מסתמנת קרוב, הבעיה האם היא עוברת או שזה לא פשוט, איזה סרט, איזו מציאות, קשה לי, את זה כבר מישהו